כהכנה לטיולים שאם פעם תבוא עם המשפחה, אפשר לעמוד בצל, זה בסדר. לטיולים שאתם תעשו אחרי זה עם המשפחות שלכם, זה העניין של... זה עניין של חידות בציורים. המשפחות, הילדים מאוד מאוד אוהבים חידות בציורים, ותמיד תשבו בבית ותכינו לכם חידות שקשורות לנושא של הטיול, כמו העץ המשפחתי, או החג הקרב, או המטרה של הטיול. תכינו לכם, לילדים, חידות בציורים. הכינות היא מראש חידות שקשורות לחג שלנו, אז מי יכול להגיד לי מה זה? לולב. לולב. הבנו למה? לולב. מה זה? ערבה. ערבה. תני לילדים, רגע. דס. תני לה. מה זה? ארון? אתרוג, נכון. עכשיו זה הולך ועולה קצת ברמה. סתיו. זה מסובך. כן. סוכה. סוכה. יפה. מי רוצה לעזור? חצב. חצב. ממבשרי הסתיו. מצליחים לראות? כן. מה זה זה? עוד אחורה? אני תכף אפול מהר. מה זה? תשרי, אז זה תשרי ו? חודש. חודש. שמיני עצרת. שמיני עצרת. אסיף. יפה, אסיף, חג האסיף. למה, מה הוא? סייף. אושפיזין. זה היה מהר מדי, אה? אושפיזין. מה? זה טוש. טוש, אושפיזין. כן. שלכת. שלכת. נדידת העופות, נדידת הציפורים. כן? שמחת בית השואבה. שמחה. כן. שמחת תורה. זהו, חזרנו. איפה רות פה? אפשר להכניס את זה חזרה? אז זה היה משהו קטן, שבאמת זה כלי שאתם יכולים להכין קצת בבית, לחשוב על דברים כאלה, או לתת משימה לאחד הנכדים הבוגרים יותר להכין לשאר חידות. כל אחד מכין חידה אחת לשאר המשפחה, בסוף אתם עושים אוגדן כזה קטן, וכל אחד מציג את החידה שלו לשאר המשפחה. זה בסדר, זה נחמד, זה עושה מאוד מעניין. אנחנו עכשיו ביער שנקרא יער צ'רצ'יל. כל היער הגדול הזה הוא יער צ'רצ'יל. אם שמתם לב בדרך הנה, עברנו איזה הפניה ימינה למלכה של וילדהלמיה מהולנד. אז זה, המקומות האלה הם לכבוד אנשים שעזרו לעם ישראל פה בארץ ישראל, וילהלמינה. יש פה את צ'רצ'יל. צ'רצ'יל מוזכר בכמה מקומות. יש כמה אנדרטאות לווינסטון צ'רצ'יל. אחד מהם זוזו, אחת אחרת נמצאת מעל מנחמיה, ויש עוד כמה בארץ. מקומות מאוד נחמדים ויפים להגיע אליהם. מה שמיוחד באנדרטה הזאת זה שהיא
היא נותנת את הקו מחשבה הזה, מטיילת אותנו לכיוון הזה, שצ'רצ'יל עזר לספר הלבן להביא את עם ישראל לארץ ישראל, ואם תסתכלו טוב מסביבכם, אתם תראו שאנחנו יושבים בתוך אונייה. תסתכלו טוב. אנחנו בתוך אוניית, האוניות שיביאו את היהודים מכל העולם לארץ ישראל, ולכן הרעיון של הדבר הזה הוא כאילו באונייה, והנה הקברניט מקדימה, יער ווינסטון צ'רצ'יל. עושים פה הרבה טיולים עם נוער, יש פה מסלולים, אנשים משום מה מפחדים להגיע הנה, זה רחוק מדי, זה קשה מדי, אני לא בטוח בעצמי. יש פה מסלולים מסומנים, הכביש הוא כביש מצוין, יש בו הסברים טובים, הוא משולט יפה, ויש פה מאחרי החנייה שמאחרינו, יש גם שולחנות קרן קיימת, מתקני שעשועים לילדים, זאת אומרת, זה מקום מאוד מאוד נכבד לבוא אליו, לא בחגים, בעיקר לא בחגים המוסלמים. כי אז לא תמצאו פה חנייה, אלא את מה שזה משאיר אחר כך. אז לא כדאי, אבל חוץ מזה, מקום נהדר לבוא בלחול המועד. תראו, אנחנו לבד פה בכל היער, חוץ מכמה לוקלס שגרים פה. לא מזמן כל ההר הזה נקרא הר יונה. הר יונה הוא אחת מהאצבעות של הגליל התחתון. פה העצים מסתירים לנו, אבל יש לנו את תסמונת הגליל התחתון של יד ימין. אם אני שם ככה את יד ימין, תסתכלו על האצבעות שלי. הר תבור, הר יונה, רכס נצרת אלית, הר יונה. אחרי זה יש אחד שהוא, האמת קצת קצר, זה של בית רימון. אחריו, איזה רכס? אחרי יודפת, נכון? ואחרון, רכס כמון, שאחריו, אלה הרכסים של הגליל התחתון, ובין כל רכס לרכס יש בקעה. בין הר תבור שמאחורינו לרכס הר יונה יש בקעה, בקעת גסולות. זוכרים דבורה וברק, סיסרה וכל הסיפור הזה הוא בעמק שמתחתנו. אחרי זה בין הר יונה לבית רימון את בקעת טורען. אחריו יש בקעת נטופה. אחריו יש בקעת סכנין. ואחרון זה בקעת בית הכרם שכבר אחריה זה הגליל העליון. אז הנה למדנו, תסמונת יד ימין על הקיר, את הערים והבקעות של הגליל התחתון. קל מאוד לעשות את זה. אצלנו יש קטע כזה שיורדים בין הקיבוצים אחד על השני, כל מי שבקיבוץ הדתי יודע את זה, אז אומרים שמכל התסמונת הזאת אמרתי שיש רכס אחד שהוא מקוצר, נכון? זה בית רימון. אז בסדר, יורדים, הם גם, הם בריטים יותר. אז זה לגבי המקום הזה. התחילו. התחילו בריטים, נשארו יותר ישראלים. האזור הזה סובל מאוד בקטע של הצתות. היער הזה לפני 5 שנים היה הרבה הרבה יותר מיוער. פשוט כל שנה מציתים את ההר הזה. לא אנשי נצרת אלית או נוף הגליל כמו שקוראים להם היום, שלא יעלבו. רכס הר יונה הוא כולו שלנו, אין פה בכל מרחב הראייה שלכם אף כפר ערבי. יש בהמשך של הדרך שהתחלנו לנסוע בה את עין מאהל. עין מאהל, כפר ערבי מקומי, אנחנו נראה אותו אחר כך, ממש נהיה מתחתיו. נצרת היא לא ערבי? נצרת היא למטה, שם יש ממש... אין להם כלי רכל, בוא לפה. אז מה שאני אומר, יש את כל הכפרים והעיר של נצרת, שהם גם מחולקים ביניהם. יש לדוגמה את הנוצרים שיושבים בלמטה של נצרת, איפה שהכנסייה הראשית או היוונית למעלה, ויש את האזור של המסקדים, זה ממש מוסלמים, נוצרים, יהודים, שזה הצד היהודי. זאת אומרת, זה ממש בולט השכונות, יש ביניהם מעט מאוד שיתוף, והם ממש לא אוהבים אחד את השני. המסגד המרכזי של העיר נצרת נמצא ממש ליד הכנסייה הראשית של העיר נצרת, והם כל הזמן מרימים עוד מטר ועוד מטר, ובואי נגיד שיחסי שכנות טובה אין שם. הרבה נוצרים בורחים מנצרת. כן, כי פשוט מרוויחים, הם לא רוצים לריב עם אף אחד, והם סובלים מהשכנות, כן. עוד דבר שאני אוהב לעשות פה זה כשאני מטייל פה עם נוער, זה רכס הרים לא מוכר בכלל. לא הסיפורים שיש פה מהתנך, לא הסיפורים שיש פה מהקקל, לא הקרבות שיש פה בקום המדינה. בקום המדינה אנחנו עכשיו באיזה שטח של ערבים או יהודים?
מדינת ישראל של 48, החלוקה. ערבים. ערבים. אבל יש פה גם יישובים יהודים? למטה. סג'רה, למטה, נכון. ואפולה מאחרינו. אנחנו תכף נראה את זה הרבה יותר טוב מאשר כאן. פשוט המקום הזה הוא על הקצה של הארי, אם תרצו להתקרב פה למעקה של האונייה, אז אתם תראו למטה את גובה הגלים, אבל אחרי זה נראה את זה יותר טוב בהמשך היום. הסיפון התחתון? הסיפון התחתון, כן. החרטום. אז זה החרטום שלנו, כן. כרגע גם הראות לא כל כך טובה, נחכה לחצי השני שלנו, נקווה שיהיה יותר טוב וגם נהיה יותר קרובים לעניין. מה אנחנו עושים מכאן? עכשיו זה הפרוצדורה של החלוקה לרכבים. אני מבקש שכל רכב שיש בו יותר מאחד, רק הנהג יישאר ברכב והשאר יאספו לרכבים אחרים שיעלו למעלה להר. את הרכבים, אני אעצור שם, אני גם את הרכב שלי אשאיר שם, אני אעבור לרכב אחר, תצטמצמו ככל האפשר, תדחסו, זה כולה קילומטר אחד לנסוע במעלה ההר, ואחרי זה אנחנו עושים טיול רגלי במורד ההר. אוכלים בסוף למטה, בסוף הירידה, הטיול שלנו הוא ירידה מהר אל העמק. בסוף הירידה, בחניון התחתון, נעשה ארוחת צהריים. לא צריך לסחוב את האוכל, רק מים הרבה. הטיול הוא לא קשה, הוא נחמד מאוד, ואנחנו נשאיר מינימום רכבים למעלה, לכן עכשיו אנחנו נדחס ככל האפשר לכמה שיותר רכבים. כל רכב שיכול להישאר למטה לפני העלייה, זה יותר טוב. דבר שני, שימו לב לנוף. אני לא אעצור כי כולם לרדת מהמכוניות, לעלות למכוניות לא שווה, אבל בכביש עכשיו שניסע, כביש מאוד לא מוכר ולא מטויל, אין לי מושג למה, כי הוא כביש יפהפה. ההר שנטייל אותו נקרא הר דבורה, והנחל שיהיה מימיננו כל הדרך עכשיו נקרא נחל ברק. דבורה, ברק, הרטבו, כסולות, בקעת כסולות, זה הכל מספר לנו את אותו סיפור של התנך. אז פה כל זה זה יער צ'רצ'יל. אגב, יש פה מנהג מקומי מאוד נלוז, שהאוטו שלי לא הצלחתי למכור אותו לאף אחד אחר, אני שם אותו בדרייב, נותן לו לנסוע לוואדי, ואתם תראו ריקועי רכבים, זה לא תאונות דרכים, זה טוטלוס, ואז הם מקבלים גם את הביטוח. גריטה, נחמד, כן, לא, קל לעבוד על היהודים, הם בולעים הכל. ואחרת מי המקום פה? המקום הזה הוא קקל, קרן קיימת לישראל. כי כל פעם בונים את זה, ומי שיודע לעשות נזק עושה נזקים. זה היה הרבה יותר יפה, הרחבה הזאת יפהפייה עד שתקעו בעמוד והרימו על ה... איך קוראים לזה? מדורה. הפודקאסט, או, סליחה, נכון. זה הצ'רצ'יל השני שסיפרתי לכם עליו. אחד החמודים, תקשיבו לו בדרך, זה על הצ'רצ'יל השני, מקומו בסופו של דבר בירושלים. הוא נפטר לא כל כך לפני הרבה שנים, בערך 20 שנה. הסיפור מאוד אקטואלי ונחמד להכיר אותו. זה אפילו בצהל אין לנו, שמישהו עם חרב אחד שווה פלוגה שריון שלמה של הנאצים בשבי, ועוד הרג איזה 100 משהו. מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו מצטופפים כבר עכשיו לתוך הרכבים כמה שיותר, להשאיר רק נהג בכל רכב, שאותו נשאיר למטה לסוף הטיול. המסלול הוא מסלול כמעט כולו, כמעט 100% שלו ירידה, הוא דרך... לא, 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 לא מאוד תלולה. מתחיל בתוך שיחים, עובר ליער ממש חורשה, כמו פה העצים האלה. הטיול הוא לא קשה. יש בו קטע אחד באמצע, שאתה מגיע לשביל חצץ, ואתה לא יודע לאן ללכת, כי זה לא ישר קדימה. אז תיקחו בחשבון שזה ימינה ומיד שמאלה. זה המקום, הנקודת ברבור היחידה שיש שם. על ההר ההוא, הר דבורה, מאוד מאוד מומלץ, תשלחו לעצמכם תמונות ומיקומים, אתם בטוח תחזרו לשם אחר כך עם המשפחות, מקום מקסים. עכשיו רק בבקשה אחת, כמו בפעמים הקודמות, כולם עם הגב לאנדרטה, תמונה קבוצתית. כמה זמן המסלול? הוא בערך 800 מטר, כמה זה ייקח שעה? רגוע. חבר'ה, אני מצלם אתכם, מי שרוצה להיות בתמונה... שלחתי לך וואטסאפ, אם תוכל להוסיף אותי לקבוצה. אני... אין לי זמן לעשות את זה. אז בטל, אם הוא לא קיבל. אוקיי, אז רגע, אני מצלם, מי שרוצה תהיו בתמונה. את לא רוצה להיות בתמונה? טוב.
אני מצלם תמונה, מי שרוצה להסתובב אליי, אחת, שתיים, שלוש. אוקיי. טיול לירדן לפני שנים היה בכל, מי שטייל פעם בירדן יודע שיש נהג, יש מדריך ושוטר מלווה שאף אחד לא יודע, דחליל, שאף אחד לא יודע מה. התפקיד שלו זה שאף ישראלי לא ילך לאיבוד. אז הוא למד מילה, אתם זוכרים את הסדרה בטלוויזיה קולומבו? זה מה שהוא למד להגיד, קולומבו, אפשר להתחיל, קולומבו. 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 אז ככה, כמה דברים. אנחנו בנקודה מדהימה מבחינת הנוף, מדהימה מבחינת הנוף וההרכב שלה. לא התקדמנו הרבה מההר הבא, הר צ'רצ'יל, לכאן. ההר הזה נקרא הר דבורה, ואנחנו, הטיול שלנו לכיוון צפון, יורד מההר, איפה שהשארנו את המכוניות, שהוא ראש נחל ברק. לרוב עושים את זה כטיול של שניהם ביחד. יורדים מהר דבורה וממשיכים למטה בנחל ברק שמתחבר לבקעת כסולות שמאחריי. בקעת כסולות איפה מוזכרת לנו? איפה מכירים אותה? שירת דבורה. גם. הרבה מקומות מופיע לנו בקעת כסולות. אני בהמשך היום אתן לכם עוד טיפים בעניין הזה, רק להבין כמה שהיא מאוד מפורסמת, הבקעה שמאחורינו, בקעת כסולות. מה שלא מוכר לנו, כולנו נסענו מאות פעמים על כביש 65 בואכה מחלף גולני. צומת גולני מה שהיה. אז תמיד עברנו את הר תבור מהמימד הרחב, ראינו אותו מהצד. זאת נקודה מאוד, נקודת תצפית, נקודת מבט מאוד מאוד חריגה, שאנחנו רואים את הר תבור בממד הצר שלו. תלכו קצת ימינה ואתם תראו את הכביש הזיגזגי שעולה למעלה אל הר תבור. רואים אותו? ממש מולנו. רואים למעלה את הקצה של הכנסייה? רואים אותה הגדולה? אבל את ההר הזה, כמו שהוא מין אגודל כזה, רואים רק מפה את הזווית היפה הזאת. רק מפה רואים את התבור, כמו שאתם רואים אותו כרגע, הוא ממש אצבע כזאת שעולה למעלה, רואים ממש את הציפורן. מה אני רוצה להגיד על הציפורן? תראו, אצבע מתחת לחלק העליון, אתם רואים בתוך סיבוב של הכביש, יש לו בצד ימין מין חצץ. אתם רואים שפוכת חצץ כזה? זאת הנקודה של ההמראה של מצנחי הרכיפה. הנקודה שאנחנו נמצאים בה מיוחדת בעוד עניין. מאוד עניין. זהו. הנקודה מיוחדת מאוד עניין. אני רגע עוקף אתכם כדי שתראו דרכי, תסתכלו דרכי. אתם רואים פה יישוב למטה עם שדות, אני רגע מדלג עליו. מאחריו יש הרים שבקושי רואים אותם בגלל מצב הרעות. מה זה? זה רמת הגולן, נכון, זה רמת הגולן. מי אמר רמת הגולן? מה זה רמת הגולן? איך קוראים לחבל ארץ ההוא באמת? בשן. אוג מלך הבשן. לא היה דבר כזה רמת הגולן. הגולן היא שם של עיר מקלט בחבל הבשן. ולכן לרמת הגולן לא צריך לקרוא רמת הגולן, אלא רמת טראמפ, סתם. אז אנחנו רואים מפה בעצם את סוריה מאחריי. כשאתם הולכים 90 מעלות ימינה, אתם רואים את כוכב הירדן עם האנטנות של חוות רחל, ומאחריו הרכס הבא, שגם אותו בקושי רואים, מה זה? הרי הגלעד, ירדן, נכון? אז אנחנו רואים מפה את סוריה ואת ירדן. לצד השני פשוט הר יונה הקרוב מסתיר לנו את הר מירון, שמיד אחריו זה לבנון. ואם נסתכל לכיוון ההוא, רואים את הקרמל, שמיד אחריו זה המדיטרניין שלנו, נכון? קפריסין. קפריסין, ישר עד לקפריסין. ומאחריכם תסתכלו מתחת לשמש, מה זה ההר הגדול הזה פה מולנו? מולנו, גבעת המורה. מאחריו בצד ימין רואים את אלי, את אלי ואת שילו, אתם רואים כמעט עד ירושלים. חבר'ה, חצי מדינת ישראל פה אצלנו על היד. סתם ככה חידה קטנה להכרת הארץ, אם אני עושה חצי אורך המדינה וחצי רוחב המדינה, צלב, איפה יוצא מרכז הארץ שלנו?
ירושלים. התשובה היא להבים. יער להבים, צומת להבים. כמעט באר שבע. זה רק מרכז הארץ. בואו תראו עוד נקודה. מי שהייתי בטיולים הקודמים יודע שאני אוהב להסתכל על מפות, אז אני חוזר רגע על חידה. חמישה יישובים שכולכם מכירים על מפת ארץ ישראל, שזה צפת, עין גדי, ירושלים, עכו ואילת. מה הסדר שלהם ממזרח למערב? עין גדי. רגע, עוד פעם, צפת. צפת, עין גדי, ירושלים, עכו ואילת. ירושלים. רגע, רגע. עין גדי, קדימה. אילת. ירושלים. עכו וצפת. צפת ועכו. אתם זוכרים את המשחק? צפת הכי מזרחית. אתם זוכרים את המשחק בול פגיעה? אחד נכון. יאללה, לך על זה. צפת. מה היה? ים המלח? מה היה? עין גדי, ירושלים, עכו ואילת. עין גדי. צפת, עין גדי. ירושלים, אילת ועכו. אילת ועכו. שלושה נכונים. אולי אפילו עכו ואילת הפוך. שלושה נכונים. הסיפור הוא כזה. השבר הסורי-אפריקאי שאנחנו קוראים לו ככה, הוא לא צפון דרום. הוא נוטה. הוא נוטה עד כדי כך שמסדום לאילת זה כמעט 45 מעלות. כמעט 45 מעלות. ולכן הסדר הנכון הוא צפת, עין גדי, ירושלים, עכו, ואילת יוצאת 10 קילומטרים בתוך הים של עכו. וואלה. אז הנה הכרנו עוד קצת את הארץ. מה אנחנו רואים מכאן? א', אנחנו רואים מפה בעיקרון חצי המדינה, כי ירושלים היא הלב. אבל מעבר לכל, ההר הגדול שמולנו זה רק גבעת המורה, גבעה קטנה. בצד שמאל מאחורה מבצבץ לנו הגלבוע. רואים בקושי, בקושי את הטורבינות שם של מעלה גלבוע. בקושי, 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 קשה. אבל הם שם. מתחת לאוקף? מעל האוקף. מאחורי האוקף. מאחורי האוקף, זה הגלבוע, והדופן השמאלית רואים חלק מהטורבינות שם. אם אני מסתכל שמאלה, אני יורד מהגלבוע שמאלה למטה, רואים את בית שאן, זאת אומרת שמבית שאן רואים את פה, ברור. זה בית שאן למטה, אני עולה רכס איפה שהשדות מאחרי הרכב שמנצנץ, יש עוד רכס רחוק יותר, זה רכס רמת צבעים, יששכר, ואז יש לנו נחל יששכר, עליו יש את כוכב הירדן, ומתחתיו התבור מחזיר, מסתיר לנו את נחל תבור, ועוד יותר שמאלה, רמת סירין, איפה שיש גם שם טורבינות, שאחריו בקעת יבניאל והכנרת וכל השאר זה דמיון רחב. המקום הזה הוא יער צ'רצ'יל עדיין, כמו שהיינו בהתחלה, המקום הזה הוא יער צ'רצ'יל, כל הדבר הזה מוקף ממש בשולחנות של קרן קיימת, בנוי פה ל-2,000 אנשים. זה מסוגל וזה אכן עושה את זה. אחד הדברים שלקחנו לפה איזה בית ספר, אגב אוטובוסים גם מגיעים אינה. לקחתי לפה תלמידים ואמרתי להם בואו איתי, ואת יודע תלמידים ולא כל כך רוצים. אז אמרתי, אני לוקח אותם לנקודה מיוחדת שיש וי-פיי. אמרו לי, מה? וי-פיי פה ביער? אמרתי לה, כמה פה תראו. הלכתי לפה 30 מטר הצידה, יש פה איזה שריות של מדורה, לקחתי איזה פחם, כתבתי על האבן וי-פיי, אמרתי, הנה, הבטחתי וי-פיי יש. אבל הם באו. אז זה הפסגה של הר דבורה. אנחנו משאירים פה את המכוניות לוודא שהן נעולות, ואנחנו מתחילים עכשיו את הטיול הרגלי של הירידה. רק אני רוצה כרגיל לעשות לכם תמונה, אז רק רגע. להצחיק אותם? להצחיק אותם, הנה היא מצחיק. שלוש, ארבע. לא אמרת לנו לוודא שהמכוניות למטה נעולות. זה הזמן לבדוק. הנה אנחנו בהר דבורה. יפה. אז חברים, אנחנו יוצאים עכשיו לטיול רגלי ארוך ומייגע. יש נקודת ברבור אחת שבה שביל חצץ כזה חוצה אותנו. אני אחכה שם על המאספים כדי לראות שאף אחד לא הולך לאיבוד. אנחנו יורדים על שביל ישראל, מסומן היטב, אין הרבה מקום לתקלות. שאלות? כן, ולמטה בסוף הירידה ארוחת צהריים. שאלות? מה? שכה וירדן, אתה מתכוון ממש למבצר שם? כן, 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 זה מה שרואים פה בהמשך. כוכב הירדן ממש מימין להר תבור, הגבעה הבאה שרחוקה יותר.
כן. אגב, בכל המרחב שאתם רואים מכאן, מעבר למה שצמוד פה לתבור, ושם שלושה יישובים, שזה טייבה, נאורה ותמרה, חוץ מהם, בין פה לירדן, לכינרת, אין אף יישוב יהודי, ערבי. כולם זה רק יהודים, כולל הגלבוע, כולל כל העמק, כולל כל בקעת הירדן, אין שם כפר אחד ערבי, רק יהודים פה, כל האזור הזה. טוב, אבל מצד שני יש לך את בקעת סכנין, שזה רק... מה זה סכנין? רגע, היא אמרה משהו ממש עקום. חברים, אז בואו לצל רק, סתם אתם נשרפים. שמעתם על 24 משמרות הכהונה בבית המקדש? אוקיי, אחרי חורבן בית המקדש, מה עשו ל-24 משמרות הכהונה? למה הם הלכו לגליל? למה 24 משמרות כהונה הלכו לגליל? אתם יודעים למה? בואו תשמעו סיפור שאני לא יודע כמה אתם מכירים. מכירים על הכינרת חוף שנקרא חוף ברניקי? מה זה השם הזה? אז בואו תשמעו סיפור, ומי שיודע את התשובה מתבקש רקע, איך אומרים? זיפת. הייתה פה בגליל בחורה יפהפייה, ג'ינג'ית עם נמשים, שהיא הייתה נסיכה היהודיה. היא אחיינית של הורדוס. נסיכה. וכשהיה פה מפקד כל חילות רומי במזרח התיכון, התאהב בה. אבל זה בעיה, כי היא עם כבוש, היהודים הם עם נכבש. אתה לא יכול בתור מנהל גדול רומי להתחתן עם עם כבוש. אז הוא כתב מכתב, איגרת, לקיסר ברומי, והוא כתב, יש לי מישהי, אבל היא בעייתית. היא מהעם הכבוש הזה, מה אני אעשה? עד שהוא כותב את האיגרת, ועד שזה מגיע לרומי, ועד שהקיסר פותח, ועד שהוא עונה לו, ועד שזה חוזר לפה, עוברים כמה חודשים, הוא מקבל תשובה מהקיסר. אומר לו הקיסר, יש לך בחירה בין שתי אפשרויות, אני אוהב אותך, אתה מפקד כל המזרח התיכון, אני נותן לך שתי אפשרויות. אפשרות אחת, תתחתן איתה, את אוהב אותה, תתחתן איתה, יש לך מספיק כסף, אתה מנהל גדול, תבנה לך תירה איפה שאתה רוצה בממלכה, ו-live for happiest ever after, אבל בגלל שאתה מתחתן עם מישהי מהעם הנחות הזה, יותר אתה יוצא מהפוליטבירו, לא תהיה חלק מהפוליטיקה הרומית. אבל אם אתה אוהב אותה, זה בסדר. אפשרות שנייה, אתה בא לפה לרומי, ואתה מחליף אותי בתור קיסר, אבל אם ככה, אתה נותן לי מילת כבוד שלך, לעולם אתה לא מתחתן איתה. לא יודע אותה יותר. איזה דילמה? איזה דילמה אכזרית. מלך אנגליה, הייתה לו בדיוק אותה דילמה. נכון, אבל זה יותר מאוחר. עכשיו, כולנו יודעים מה החליט טיטוס. הוא החליט אהבה, אבל אני רוצה את הפאוור. ואז הוא שרף לנו את בית המקדש, אבל לפני שהוא שרף, הוא מינה את אותה אהובתו, הג'ינג'ית, ברניקי, למלכת הגליל התחתון. והוא נתן לה מנדט לדבר אחד, הוא אמר לה, אני הקיסר, את המלכה, כל גזר דין שאני נותן, בממלכה שלך יש אפשרות, ואני מרשה לך להוציא גזר שמבטל את ההוראות שלי בשטח שאת אחראית עליו. ולכן, כל גזרות השמד הרומיות, היא יכלה... חוקית לבטל, ולכן כל משמרות הכהונה אחרי חורבן הבית באו אליה, כי הם מוגנים. אותם 24 משמרות כהונה, יש לי פה את הטבלה, פשוט לא זה פה ביד אם תרצו. כל משמרות הכהונה של בית המקדש באו לפה לגליל, כולם זה יישובים שאתם היום מכירים בתור כפרים ערביים. משמרת כהונה שקוראים לה סכנין, קבול, חנה, דיר חנה, ציידה, כל השמות האלה זה שמות של משמרות, הפועל סכנין זה שלנו חבר'ה, התבלבלתם. מופיע באחת הקינות של... בקינות של תשעה באב, כל החבר'ה האלה, כולל סכנין. אלבון, כן, כל אלה עדיין נמצאים, ובכל אחד מהכפרים האלה יש בית קברות יהודי. עם סימני כהנים על הקבר, והם שומרים עליהם עד היום, והם משמרים לנו את שמות הכהונה בבית המקדש. הם מקווים שנחזור לבית המקדש, לא? לא. טוב,
אז יאללה, אנחנו מתחילים את הטיול, בואו נתחיל להזיע קצת. זה הדרך, בואו. שאני אצחק את זה? יאללה. אם כבר. בסדר. אתם באים? כן. יאללה. העץ של האורן הוא מאוד חלש ולא מותאם לישראל. השורשים שלו נראים כמו מטריה הפוכה. אין לו כוח. כל העצים הארץ ישראלים, לדוגמה האלון הזה, השורשים שלו הולכים עמוק עמוק לתוך הסלע, וכל פעם שיש חורף והעץ נרטב והוא מתנפח ומפוצץ את הסלעים, והוא ככה מצליח להוריד שורשים עוד יותר למטה. האורן הוא לא כזה, הוא לא יודע לשלוח שורשים טובים, ומצד שני הוא כן יודע לעמוד בשריפה. הוא בנה לעצמו מבנה שבכוונה שורף אותו. השרף שיש לאורן הוא מאוד מאוד דליק, וכל שריפה קטנה נורא בקלות האורנים מתלקחים, אלא הפטנט שלו זה שיש לו אצטרובלים, הנה אצטרובלים כאלה שהם סגורים והם נפתחים בחום ויובש. אז ברגע שיש שריפה הם פותחים את עצמם, והזרעים שלהם שנמצאים פה מתחת, הדבר הזה ממש מתפוצץ. אם אתה שומע שריפה של אורן, אתה שומע ממש פיצוצים, כמו רימון כזה, בום, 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 וכל בום כזה זה רימון כזה שמתפוצץ, והוא מפזר את הזרעים שלו. עכשיו, הזרע הזה הוא עמיד לחום מאוד גבוה, ולכן הוא פשוט נופל לרצפה, ונשאר שם. ברגע שיש גשם, הוא נובט ומתחיל להתרבות, ושוב, אמרנו, הוא שולח שורשים לא למטה, אלא לצדדים מניפה, אז מאוד קל לו להתאפס מחדש. אם ראיתם פה המון המון שתילים של אורן, אף אחד לא שם אותם. זה מהפיצוץ שהיה פה בשריפה, שהיער הזה כולו הוצאת. עוד דבר, אם אתם רואים פה מסביב, גם השיחים, גם האלות, הכל פה נשרף בשריפה הנוראית שהייתה פה. אוקיי? עד שכולם יגיעו, הבטחתי פה... שאלו אותי על קטע של כשר, לא כשר, מי סיפר את הסיפור? על הכשרויות. אז סיפור קצר עד שכולם יגיעו, לא בגלל שהם משעמם, אלא יש לי חבר, ידיד, קולגה, לקוח, שכל פעם שהוא היה בא אלינו למפעל בעין הנציב, הייתי מזמין אותו לארוחת צהריים בחדר אוכל של הקיבוץ. בוא, אתה פה כבר, תאכל. הוא מראש העין, יש לו אופנוע כזה משוכלל, אצלו זה בערך 35 דקות להגיע למרכז, הוא עושה את זה במהירות המטוס, לא טעים לו. אז אמרתי, מה זה לא טעים? הוא אומר, זה לא יכול להיות גם כשר וגם טעים. תחליט, אז אם זה כשר אצלכם, אז אני מעדיף לאכול דברים יותר טעימים. אז אמרתי לו, מה לגדום? הוא אומר, אני אוכל דברים שאתם לא, חבל, לא נעים. אמרתי לו, מה אתה אוכל? הוא אומר, סנפיר של קריש, אני יודע מה, דיונונים למיניהם, עזוב, זה לא דברים שלך. או אני אוכל אקזוטי ואתה אוכל כשר. בסדר, בוא נגיע ל... כל פעם אני מזמין אותו, כל פעם הוא מעליב אותי ולא בא לאכול אצלנו בקיבוץ, כי כשר, אז זה לא יכול להיות טעים, זה לא אקזוטי. פעם אחת היה לנו בצומת סגולה, יש איזו מעבדה שאנחנו עובדים איתה, ועבדנו וזה, והגיע מארוחת צהריים, אז אני אומר לו, אתה יודע מה יוסי, פעם אחת תבוא איתי, יש פה מסעדה, שהוא גם כשר וגם אקזוטי, הבחור תימני, קוראים לו אילן. אילן שניצל, כל פעם שאני פה אני הולך לאכול, תקשיב, סוף הדרך. אומר לי, אתה יודע מה, אין הרבה ברירה, בוא נלך, נאכל אצל איציק. אמרנו, יאללה, הולכים. עכשיו, איציק ואני כבר, אני מכיר אותו, אני הולך אליו, והבחור הזה עובד בשיא החום והלחות שיש לכם שם במרכז, לא יודע איך אתם נושמים, אבל לא משנה כמה הוא מזיע, הוא תמיד עם חיוך, הוא זוכר אותך, הוא זוכר מה אתה אוהב. אני רק הולך אליו, תמיד. אז הגעתי, אני עומד בתור, אתה יודע, אחת בצהריים, שיא התור לבסטה שלו, אז אני אומר, יוסי, שמור רגע על התור, אני הולך להגיד לו שלום. אני אומר, דוד, מה נשמע? וזה, חיבוקים, נשיקות. אני אומר לו, תשמע, לא משנה מה אני אומר, אני רוצה כרגיל בגט שניצל בפנים עם חומוס, זה הכל.
עזוב את מה שאני הולך להגיד לך. הוא אומר לי, אהלן, זורם איתך, אין בעיה. טוב, מגיע התור שלנו, אני שואל את יוסי, יוסי, מה תרצה? אז הוא אומר, לא יודע, אמרת כשר, אקזוטי, טעים, לא יודע. אז אמרתי לו, אתה יודע מה, אני אזמין, תגיד אתה אם אתה רוצה אותו דבר. אז אני אומר לו, אילן, בשבילי, בבקשה, שניצל טווס על האש. הוא בלי לחייך ובלי כלום, ספינקס, מסתובב לטבח שלו, אומר לו, טווס על האש אחד. עכשיו הוא גם פרצוף, ישר שם שניצל כרגיל בתוך ה... אז אומר לי, יוסי אומר לי, זה בכלל, זה כשר, טווס? אמרתי לו, לא כתוב בשום מקום שאסור, אז כשר, כן, למה לא? גם כתוב פה כשר, מה אתה, יתנו לך לא כשר? אז הוא אומר, אתה יודע מה היה לו שניים? הוא אומר לו, שניים טווס על האש. ככה, בלי להתבלבל. טוב, אנחנו מחכים, מגיע, הוא נותן את הביס שלו בגט הזה, חבר'ה, שניצל רגיל לגמרי. הוא אומר, תקשיב, טעים הטווס, טעים. אמרתי לו, אני אומר אותו לך, אמרתי. בקיצור, אוכלים, גומרים את זה, אני צוחק בלב, וזה, גומרים, הולכים הביתה. ושכחתי מזה. אחרי איזה שבועיים התקשר אליי יוסי, אומר, תקשיב, מה עשית לי? אמרתי לו, על מה אתה מדבר? מה, הבדיקות לא היו בסדר? אומר לי, לא זה. אתה זוכר שם את אילן שניצל? אז אמרתי, כן, נו, מה? אז אמר, תקשיב, כל כך התלהבתי מהטווס, הבאתי את האישה והילדים מהבית, אהבתי לצד השני של הרחוב. אמרתי, לא מתעסקים עם הדוסים. אז אם שאלת על כשר, לא כשר, מסורת, מה מסורת. אנחנו ממש עוד שתי דקות, אני רוצה לראות שכולם מתחברים אלינו. יש פה לספר כמה דברים. אחד זה על הקטע של השריפה כאן, אבל בכל המקומות הרגילים בארץ, כמו בקרמל, בגלבוע, במקום שהשריפה קילתה את האורן, הקקל מנסים למנוע מהאורן להתחדש, ונוטעים עצים רגילים של ארץ ישראל, האלה, אלון, חרוב, הדברים שאנחנו מכירים, שאנחנו יודעים שזה המקום הטבעי שלהם, ולכן אתם תראו פה שלמטה יישרו את החלק, גם מולנו, מה שהפך לטרסות זה הפך לחקלאות, בזכות השריפה ההיא. אבל מה שלא, אתם תראו התחדשות שהיא על ידי שתילי הארץ. הבעיה שלנו זה שאותם החברים החמודים ששרפו את כל היער הזה, גם אחרי שהשקעת ונתת ושתלת שתילים חדשים ואתה עושה את הטפטפות וההשקיה, הם באים ושוברים אותם, אז מה עשינו? אז יש פה, זה לא נגמר בכלל בזה. זה דבר שעוד קורה כרגע, וזה סוג של, איך להגיד לזה, טרור טבעי, טרור נגד הטבע שלא משרת אף אחד, אף אחד לא מרוויח מזה. גם תבואו לפה בכל הרמדנים ואתם תראו פה למעלה אין חנייה. כלומר, הם גם נהנים מהטבע, אבל הם שורפים אותו, לא יודע. קשה לי להבין את זה. אם תסתכלו על הכפר מאחוריי, איך קוראים לו? אין מייל. מה המפעל הגדול שלו? מתפרה, הנה כבר הבנו משהו אחד. תסתכלו על המסגדים שלו. אתם רואים את המסגדים? זה המסגד החדש. זה שיש לו שני צריכים וכיפה צהובה. הוא המסגד החדש. למה? כי לחמולה השנייה היה מסגד עם כיפה ירוקה אחת ומסגד, וצריח אחד, אז אלה החדשים עשו להם, איך אומרים בעברית, אצבע משולשת, שלנו יותר גבוה ועם צהוב ושני צריכים. אז עכשיו תתמודדו עם זה. למה הם לא ירוקים? הם ירוקים בלילה? זה עם הזיקוקים. לא, שמדליקים בירוק. חמאס, שני מגדלים של חמאס. לא הבנתי. דולק אור ירוק במגדלים. אור ירוק למעלה. כן. אתה שואל למה? לא, אם יש פה סממנים נוספים של החמאס. אני לא יודע. אגב, הכפר הזה לא עוין. לא עוין בהגדרה. הם עושים הרבה עסקים עם כל מיני מטפרות שאנחנו מכירים פה מארץ, הם מספקים להם את הסחורה, והוא עושה לך קופון ומוכר לך את התוצרת שלהם. הם לא עוינים. אגב, תסתכל טוב, ואת כל הטרסות שפה זה הם פיתחו. זה תושבי הכפר. הם אנשי טבע, הם מגדלים פה זיתים, הם מגדלים פה שקדים, הם מבקשים עצות והם עובדים עם משרד החקלאות, מה מתאים לנו, ואת זה הם שותלים פה. וכדאי להם. למה כדאי להם? כי בצד השני של אין מייל, לא רואים מפה כי האלון פה מסתיר, יש את יער בית קשת. והשביל הזה הוא גם שביל ישראל, והוא גם שביל 4 על 4 ודרך נוף יער בית קשת, מתחילה מאיפה שחנינו פה עם הרחבים. זאת אומרת ש...
טוב להם שהתיירות, הם מוכרים פה בסטות, הם פותחים פה בסטות, וזה טוב לכולם, ובינינו, כשיש סינרגיה טובה בין האוכלוסיות, זה יוצר שקט תעשייתי וטוב לכולם. אז כן, יש לנו שאיפה כזאת, כל עוד שהם... הם מפחדים יותר רגע מהמוסלמים, הם מפחדים מהמוסלמים, הם גם מוסלמים. אתה רואה את הצריכים. אבל זה בדואים. נכון, נכון. הבדואי נחשב לנחות שם. רק שזה נגדנו. טוב, אחרונים הגיעו, אפשר להמשיך או שלחכות עוד קצת? עוד קצת. עכשיו הגעתם. דבר נוסף, ברגע שאני מתקדם אני מתחיל ללכת. דבר אחרון, דבר אחרון, אם ראינו קודם את האצבע הזאת של התבור, גם הר דבורה הוא בודד, תסתכלו מכל המסביב, הוא בולט בשטח לכיוון התבור. מבחינה גיאולוגית הוא בין הר יונה להר תבור, עוד אצבע בולטת. תסתכלו מאחורה מה ירדנו, ירדנו בערך כבר שני שליש, פה למטה הרכבים, ואנחנו נלך עכשיו ברציפות עד למטה. רק מילה אחת, יש לנו למעלה מכוניות בכמות כזאת שצריך להוציא שלושה רכבים שיקחו את הנהגים בחזרה למעלה. אז מהאנשים שמגיעים ראשונים ויש להם רכב פה למטה, אני מבקש להניע, לעמוד עם הכיוון לעלייה וניקח את הנהגים, שאני מקווה שבאתם עם המכוניות. מייל ותקפיר קצר. שוב? על אין מייל. על אין מייל שני דברים. אחד זה כפר בדואי. כפר פלאחי, כפר של עובדי אדמה. אחרי השריפה שהייתה פה כל האזור, הם ניצלו את השריפה שהיה פה, כל האזור הזה היה מיוער. הורידו את היער ועשו מהם טרסות לחקלאות. אלה אנשים עובדי אדמה, יש להם גם רועי צאן הרבה, ויש להם אינטרס לשקט תעשייתי, כי מעבר לעין מייל, זה האזור של בית קשת, יער בית קשת, נוף בית קשת, הם עושים מזה לא מעט פרנסה גם למכור לאנשים בסופי שבוע שמטיילים, שבילי אופניים, שירותי פנצ'ר מאחר, גרירה, הם מאוד מרוויחים משקט תעשייתי, מאוד מפריע להם שההר שמול העיניים שלהם בבוקר, הרי זה הפוסטר שהם רואים מהחלון, מאוד מפריע להם שהיה פה השריפה. את השריפה לא הם עשו, ברור. הם לא כפר עוין, חלקם משרתים בצהל. זה הצטה? לקוחות הביטחון, בוודאי שזה הצטה. כן, לא יכול להיות שזה... לא, לא. הצטה קל לזהות, זה הצטה. מספר מוקדים. מספר מוקדים, כיוון הרוח בתאריך הנכון, חבר'ה, לא... בואו, לא... אין כמעט שריפות שהם... לא ימעשה את זה אדם. כן. טוב, חבר'ה, אנחנו ממשיכים ירידה בזהירות ועד המכוניות. יש חנות מפעל? אנחנו נקראת הר קדומים, קדם, קדום. הר קדומים, גם מי שלא מצליח להפעיל את הלינק, ירשום הר קדומים ויגיע הר הקפיצה, הר קדומים. זה התחנה הבאה שלנו. זה אמור להיות משהו כמו 10 דקות נסיעה, פלוס מינוס. שאלו אותי פה על כל מיני דברים, אז אני אנסה... אני יודע שזה לא לכל אותו כיוון. מי ששאל אותי על הקטע של טירת צבי ושדה אליהו, בעצם את כל היישובים, כמה שאתם מכירים בכלל את הסיפור של האסי, עמק המעיינות של ניר דוד, אז יש לכל קיבוץ, בעצם בזמן שהקימו את הקיבוצים, היו צריכים להקים אותם על מעיין, כי מה לעשות בעמק בלי מים, קצת בעיה. אז טירת צבי הקימו על שלושה מעיינות, את עין הנציב על שלושה מעיינות, שדה אליהו על שתי מעיינות, ויש עוד ועוד. כל אחד מהקיבוצים שהקימו היה על מעיינות, אבל הראשונים שהגיעו שם היו טירת צבי. ואנשי טירת צבי שהגיעו באו יקים דוברי גרמנית כבדה ויידיש כבדה. ואני אספר לכם רגע סיפור אחר. לפני כל פסח, ערוץ השידור היחיד של המדינה היה הולך לצלם חמולה בחיפה, שהיה לה מאפייה מאוד גדולה, עד היום היא קיימת. והחמולה הזאת, למה מצלמים אותם לפני פסח? כי מותר להם באופן חוקי לייצר חמץ בפסח. אז היה סוג של אצבע משולשת לדוסים. והיה להם בן אחד שהתנהג לא יפה, איך להגיד, והוא חטף אנישה. העונש שהוא קיבל היה גלות. זרקו אותו מחיפה, שלחו אותו למדבר, הוא הגיע לאזור שהיום אנחנו קוראים לו עמק המעיינות, שהכל שם היה ביצות ויתושים, והוא היה רועה צאן. והוא ישב על המעיין שהיום הוא אחד המעיינות של טירת צבי. הוא לא צריך מאפייה. ממה? לא צריך תנור, עמק עושה את זה לבד. אז
פתאום מגיעים אליו אנשים כאלה יקים, באים להקים את הקיבוץ שלהם, והם שואלים אותו אם אפשר לבוא, והוא קיבל אותם בזרועות פתוחות, הרי עד עכשיו הוא לבד בגלות, והנה באים אנשים להיות ביחד איתו, בוודאי שכיף לו. אז הוא לימד אותם על העמק, הוא לימד אותם על הביצות, וממה להיזהר, ואת מה אפשר, איזה חקלאות אפשר. הוא שאל אותם, מה באתם לעשות כאן? עכשיו הוא מדבר ערבית והם מדברים יידיש, זה קצת פרובלמטי. אז הם אמרו לו בגרמנית כבדה כזה, פה יהיה קיבוץ. איך אומרים את זה ביקית? פה יהיה כפוץ. אז זה היה כפוץ. ובצד השני, הם שאלו אותו, איך קוראים למעיין? מה השם של המעיין? הוא לא כל כך הבין את השאלה, והוא חשב ששואלים אותו, איך קוראים לך? יעני שהוא אסמק. והוא ענה להם, אנא עצמי, שייך מחרבונה. אז הם אמרו לו, מחרמה? מחרבונה, ולכן המעיין של תירצבי נקרא החרבונה. עד היום הזה, תבואו לאנשי תירצבי, תשאלו אותם איך קוראים למעיין הגדול שלהם, החרבונה. ואז באו ועדת השמות להגיד, רגע, איך כותבים את המעיין שלכם? אז הם אמרו, חרבונה. אמרו, אי אפשר לכתוב כזה במפה, זה לא יפה. אז אמרו, תעשו מה שאתם רוצים, השם של המעיין הוא החרבונה. אז עברתו אותו ועדת השמות, והשם של המעיין היום במפות הוא אין חלבונה. אין שם חלבונה. אז אין חלבונה, זה המעיין שלהם. שאלו אותי לגבי ההר הזה. מה שמיוחד פה בהר הזה, זה הסלע גיר. הסלע גיר שיש כאן בהר הזה, וגם בהר התבור, החלק העליון שלו הוא סלעי, הוא מאוד קשה. ולכן גם כשהחלק התחתון בבליה מתקלה, עדיין החלק העליון נשאר ומחזיק, ולכן הדפנות שלו הן מאוד תלולות, כי מה שמחזיק אותו זה הלמעלה. אז לכן גם הר דבורה וגם הר תבור הם מין עיגול כזה נורא יפה ותלול, ובעיקר שמאחורינו יש את השבר שגורם לבקעת כסולות, שתכף אנחנו נהיה מעליה. למי ששאל ונהנה מהמסלול, אני מקווה שכולכם נהנתם, זה קטע הליכה נורא קליל, אפשר לעשות אותו עם כל המשפחה, טיול משפחתי, זאת לא העונה עכשיו. העונה הטובה לעשות אותו היא בסביבות אפריל, מרץ, אפריל, מאי, רק לא שלושה ימים אחרי גשם, כי הכל זה בוץ ומחליקים וזה קצת יותר מסוכן. אפשר לעשות את זה עם כל המשפחה, וכל הקוצים שאתם רואים פה עכשיו יהיו אחר כך פרחים וירוק וריחות טובים, אז זה ממש מקום מקסים להגיע אליו. ולא קרה לי אף פעם שהגעתי לפה ולגמרי הייתי לבד, אבל מצד שני אף פעם אף אחד לא הפריע לאף אחד, כי המסלול הוא מאוד נוח ופשוט וקליל, ואפשר לעשות אותו באיזי. המסלול לא נגמר כאן איפה שעצרנו, אבל הוא מקוטע מהר דבורה לכאן, לחניון, והמשך יורד פה לתוך הוואדי, זה נקרא נחל ברק, דבורה וברק. נחל ברק נגמר בבקעת כסולות. הקטע הבא הוא יותר אתגרי, יש בו איזה שלושה או ארבעה מפלים קטנים, בחורף הם זורמים קצת מים, זה לא כזה בסוכה, הבעיה היא שיש על האבנים מין ירוקת כזאת שהופכת את זה לנורא נורא חלק. אז אם אתם עושים את זה, רצוי לא שלושה ימים אחרי גשם, אחרת זה מאוד מאוד חלק, אבל אחרי זה גם הנחל הזה מאוד יזכיר לכם נחלים של יגור כאלה, של הקרמל. זה נחל סבוך, לא כמו שהיה לנו כאן, וממש נחל סבוך עם הפלונים, ממש מזכיר את נחל יגור, אבל הרבה יותר קצר. עד איפה הוא מגיע? הוא יורד אל הבקעה, בין דבוריה וכסולות. בסדר? איכסל, איכסל. בסדר? זה באמצע, יש שם כביש, אוטובוסים נוסעים, שם אין שום בעיה, אבל נוסעים עם רכב אחד למטה, רכב אחד פה, בדיוק כמו שעשינו את הקטע הזה. זה לא בעיה. אבל הוא יותר ארוך. אם זה 800 מטר מה שטיילנו עכשיו, ההוא זה בערך 1400. זה קצת יותר, זה כמעט פי שניים, אבל חוץ מהחלק, תיזהרו, תנו לו לעבור, נראה לי שהוא מנסה לעבור, לא, הוא הבין את העניין. הקטע שמכאן למטה הוא בערך חצי ממנו, זה הקטע האטרקטיבי והיפה והנחל והקרמלי הזה, והחלק האחרון זה טרסות כאלה של שדות כמו שיש פה למעלה. מי שדיבר איתי על הקטע של הצומח, זה מאוד מעניין. הרי אמרנו, כל העסק הזה נשרף. אם תסתכלו מפה למעלה, אתם כמעט לא רואים אורנים, כי הכל נשרף. מה אתם כן רואים ולא נזוק מהשריפה? העצים המקוריים שפה.
אתם רואים פה את האלון ואת האלה, כולם שרדו את האש. כולם שרדו, הם לא תפסו אש. האש רק תפסה את האורנים, כי יש להם את השרף הדליק הזה, כל השאר, רק הקוצים נשרפו. האלה והאלון שאתם רואים פה, אלון התבור, היפה הזה, כאילו הסמל של גולני, האלון התבור נשאר עומד, למרות שהגזע שלו קצת השחיר, אבל אין לו שום בעיה להמשיך לגדול. אתם רואים, הוא ירוק עד, הוא ממשיך להיות ירוק, והשריפות לרוב לא ממש מזיקות לו. אז יש פה חרובים, יש פה אלות, אלונים. הצמחייה הטבעית של ארץ ישראל יודעת להתמודד יפה מאוד עם האש, שלא כמו האורנים שהם יבוא. אז עניתי גם על העניין של הצמחייה. מי שרגעה למעלה, היה לנו חורש טבעי כזה, שממש כאילו מישהו הביא סכין, ומאותו רגע ומטה, בבת אחת זה נגמר, ונהיה רק עצי אורן החורשה. למה זה? כי ברגע שהאורן עושה צל, קשה מאוד לשיחים הנמוכים להתפתח, כי הם צריכים את הפוטוסינתזה גם הם. זה לגבי המקום הזה, מקווה שנהנתם. המסלול הזה נקרא הר דבורה ונחל ברק. לרוב אומרים את זה כאילו במילה אחת, כאילו לרוב לא עושים רק את החצי שאנחנו עשינו היום, אלא ממשיכים עד למעלה, פשוט מבחינתנו פרוצדורות רחבים, ולעשות את הטיול פי שניים יותר אורך, זה כבר לא היה לעניין של הלוז שלנו להיום. מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו נוסעים, שלחתי בקבוצה קישור להר קדומים, אם למישהו זה לא עובד, פשוט לכתוב בווייז, הר קדומים, הר הקפיצה יקראו לזה, הדרך הולכת חזרה בכביש שבאנו, ופשוט בכיכר... זה בתוך נצרת, אבל הוא בולט לכיוון אפולה. נצרת הערבית. בכיכר הגדולה שהיינו אחרי המנהרות, פשוט מקיפים את הכיכר 270 מעלות, כאילו פונים לכיוון אפולה, ואחרי 200 מטר יש פנייה ימינה, כתוב שם הר הקפיצה, פשוט לעלות עד הסוף. סליחה, כן. כן. אז לשם אנחנו הולכים. מי שרוצה, יש שם בחור נוצרי מבוגר שמאוד אוהב למכור מיצים של כל מיני פירות העונה. מאוד מאוד נחמד והמחיר סביר, וזה ממש בריא וטעים. אנחנו משם, כשר לפסח, הוא נוצרי אמרתי. זה דם יהודים. אז אנחנו עולים לרכבים. שלא יקחו תות. לא לקחת תות, למה? מהאדם. אנחנו עולים עכשיו לרכבים. אני אוביל למי שלא מסתדר עם הווי, סו אחריי, מי שלא, אין בעיה. בלמעלה יש כיכר קטנה, לא, היא צרה מלהכיל את כולנו, אבל יש הרבה נקודות חניה גם לפני וגם אחרי הכיכר. פשוט נעצור. יש שם שירותים לא כל כך מומלצים, אם נגיד את זה ככה, אבל יש. ואז אנחנו עולים ברגל, יש שם מסלול שביל כזה, שעולה למעלה להר קדומים. אז בבקשה. כן. הוא אומר חצי שעה. לא, חצי שעה. 25 דקות הוא אומר. אנחנו מדברים אינטרסים ופוליטיקה, ולכן למקום הזה כולכם מכירים אותו בתור הר הקפיצה. הר הקפיצה מיוחס לעניין של ידידנו היהודי יהושע, ישו. אגב, שנולד, חי ומת בתור יהודי. אתם יודעים מה ההבדל בין קריסמס לבין הפי ניו ייר? כמה זמן יש ביניהם? 8 ימים, זה היום שהוא נולד. ודווקא הפי ניו ייר זה ביום שעשו לו את הברית מילה. אצלנו סופרים מהולדת. אגב, עוד דבר שהוא מאוד נכון בהבדל שבראייה שלנו לבין הראייה של שאר הדתות. מה אנחנו חוגגים ומה הם חוגגים? אנחנו חוגגים תחילה והם חוגגים סיום. תבדקו את כל החגיגות שלנו, ראש חודש, ראש השנה, יום ההולדת, אנחנו חוגגים את ה... התעוררות, את הלידה, את ההתחלה של משהו חדש, בעוד שאצלם לרוב חוגגים דווקא סיום של קטע, סיום מסכת, סיום. אז זה מאוד מעניין להסתכל על זה בעיניים האלה. חוץ מהברכה על האוכל, שאנחנו מברכים בסוף. איזה סיומים עוד חוגגים אצלם? שנייה רגע, אם אתה מדבר על זה, אני אספר לכם רגע משהו קצר. אני אמרתי לכם, אני בן קיבוץ לוי, וכשהייתי כזה פספוס גובה דשא בכיתה, אני יודע מה, היי,
החליפו לנו את הרב האהוב של הקיבוץ. היה לנו רב שמאוד אהבנו והרצנו, והוא הלך לאיזה חברון, לוינגר, לא יודע אם שמעתם את השם. ואחריו הביאו לנו רב אחר שאף אחד לא יודע מי זה, ואנחנו ילדים גובה דשא, למה מחליפים? למה, מה הוא עשה שצריך להחליף אותו? לא אהבנו. והגיע הרב החדש, היה לנו מטפלת בריונה גדולה עם כפה גדולה שכולם מפחדים מהכפה הזאת, כל אחד קיבל אותה לפחות פעם אחת, ויודע ממה כדאי להיזהר, זה גדול וכואב. ודבר שני, היא אומרת לנו, מגיע הרב החדש, הוא הולך להתפלל מנחה, אתם חזרתם מבית ספר, כולם יושבים בדממה בבית המדרש, מגיע הרב, שיעור ראשון איתכם. טוב, אנחנו מתיישבים, מחכים, מדברים שטויות קיבוצניקים, אין לנו כבוד יותר מדי לאף אחד, והנה נגמרת תפילת מנחה, הם יוצאים, איך שהמתפללים יוצאים מבית כנסת, היד של חנה עולה לנו באוויר ככה. תיזהרו, הרב מגיע, נראה. דממה. טוב, כולנו בקושי נושמים. מגיע הרב, נעמד מול השולחן. עכשיו אנחנו הקיבוצניקים הלא מכוננים, לא יודעים שכשהרב עומד צריך כולם לקום, ואז הוא אומר אפשר לשבת. לא חונכנו לעניין הזה, ואנחנו יושבים ומחכים, והוא עומד ומחכה, ולא קורה כלום. אז הוא הבין שלא, בסדר, אוקיי, הם לא מכירים את הקטע הזה. אז הוא מתיישב, לוקח אוויר ואומר, שלום ילדים! הרב שלמה אבינר. אנחנו נקרענו מצחוק, לא הצלחנו לנשום, לא ידענו אם הוא עובד עלינו, שזה באמת הקול שלו. הוא לא הצליח 20 דקות, כל פעם מישהו צוחק וחנה מתקרבת אליו, נהיה דממה, ואז השאר עושים פו כזה, וכולם שוב פעם נתקרב. קיצר, אחרי רבע שעה הוא הלך, אחרי זה נהיינו כבר חברים טובים, אחרי כמה שנים, הוא עשה לנו שיעור יומי, שיעור שבועי פעם בשבוע, ימי רביעי אחרי תפילת מנחה, שיעור לתיכוניסטים, מי שרוצה רשות, אבל כולם מפחדים לא לבוא. והוא העביר לנו כל פעם הלכה על משהו אחר, פעם אחת הוא העביר לנו שיעור שאני לא אשכח, על תפילת הדרך. הוא אמר, זאת התפילה היחידה, תפילת הדרך, שאתה צריך להתפלל ברטט וזיע ובאימת הדין. שאר התפילות, קריאת שמע, דברים כאלה, זה דברים בשגרה. תפילת הדרך, אתה מבקש בקשה אישית מהקדוש ברוך הוא שישמור עליך ויציל אותך מליסטין, פורנויות, חרויות רעות. אתה צריך לבוא ברטט, אתה לא יכול סתם לברך תפילת הדרך. ולכן, אם אתה עושה, תכף נדבר על הדיה, אם אתה עושה תפילת הדרך, אתה לא עושה אותה על דבר ששגרה. אתה נוסע כל יום לבית ספר, אז גם אם זה רחוק, אתה לא מברך תפילת הדרך, כי זה ביזיון לתפילה הזאת. אתה צריך ברטט ובזיע. אז שאלתי אותו הרב, אבל תשמע, כל שבת שלישית אני נוסע את כל האורך עד לאלומים. יש פה מישהו מסעד, אמר לי. אז עד לאלומים, כל שבת שלישית, מקיבוץ לוי לאלומים וחזרה. זה שגרה. אז הוא אומר לי, לא יברך. טוב, ואז שאלתי אותה, אבל רגע, הרב, יש לי עוד שאלה. אז הוא אומר לי, כן, דוד. אז אמרתי לו, אני גם אוכל 3 פעמים ביום. אז הוא לא אהב את זה, היה לו תשובה טובה, אבל הוא לא אהב את זה. אז זה היה על הברכות והרב. איפה אנחנו נמצאים? תשמעו, א', זה מקום מדהים. אלון? לא נורא, יש לו כנפיים רזרביות. יש פה אנשים עם לב חלש. יש פה אבנים עם לב קשה. לא, תן לו ללכת. ככה, המקום הזה מיוחד כי לא קוראים לו הר הקפיצה. השם שלו שהביא לו את הר הקפיצה זה הסיפור של ישו, לא ברור לי לאיפה הוא קפץ. הסיפור שלהם שהוא קפץ מפה להר תבור, תראו את הר תבור. קודם ראינו אותו מקרוב, את הר דבורה שירדנו רואים בצד שמאל, רחוק יותר. רחוק בצד שמאל, יותר שמאלה. הר תבור, מפה אפשר לקפוץ לשם, אני מכיר, זה להיחסל, זה נגמר למטה, לא יעזור. גליידר עוד לא היה. אז זה לא מסתדר כל כך, הסיפור הזה עם שום דבר אחר, אבל בסדר שיהיה להם. המקום הזה נקרא הר קדומים. למה קדומים? מישהו יכול? למה הר קדומים? שמה היא? היא פרה-היסטורית, אדם קדום, קדומים. עוד דבר, תסתכלו רגע. אנחנו מכירים את הצירים של ארץ ישראל לאורך מאות, אלפי השנים שיש פה. יש פה דרך הים שהולכת לוואדי מילך, וואדי מילק, שממשיך לאורך הים. יש את דרך העמק שהולכת לאורך התוואי של הירדן. ויש ביניהם חיבורי רוחב. החיבור רוחב הזה, אתם רואים שם את האוניברסיטה של חיפה.
מבנה האוניברסיטה של חיפה בצד ימין, אוקיי? זה עמק זבולון, כאן בקו של אפולה מאחריי זה הופך לעמק עמק ישראל, ואחריו לעמק המעיינות, אבל תכלס זה חיבור אחד גדול, נכון? אז זה דרך רוחב, מחיפה לבית שאן, פחות או יותר במושגים של היום, זה דרך הרוחב, אוקיי? המקום הזה שולט על ארבעה דרכים, ארבעה דרכים, ארבע? פור, דלת, דרכים. דרך אחת היא דרך הרוחב של חיפה בית שאן. דרך שנייה זה ואדי מילק שיוצא מולנו ביוקנעם, ודרך שלישית מולנו זה הדרך של ואדי ערה, בסדר? ומכאן הדרך שעוברת לרגלי הר תבור ועולה לגליל התחתון לאזור הכנרת. זה צומת דרכים ענק. מאיפה אני יכול לשלוט הכי טוב על מה שקורה פה באזור? כאן, בהר הזה יש לנו את השליטה הכי יפה בעין על כל המעברים. אם אתם זוכרים את שירת דבורה, היא מספרת על דרכים עקלקלות ושודדי דרכים. מפה אני רואה הכל. אין דבר כזה ששיירה עוברת פה באחד הנתיבים, בהיי-ווי, ואני לא יודע מי זה. אין דבר כזה. מי ישב פה? מי שישב פה היה הבריון. הבריון השכונתי. המקום הזה... שלום. וברכה. עוד איזה 5 דקות. להוריד את הווליום, מה? כן. אוקיי, נוריד. אתם תשמעו בפחות ווליום? כן. הורדנו. כן. הורדנו. אני שמעתי אותך למה? אוקיי, הורדתי. בסדר. אז מי שישב כאן, זה מי שיכל להרשות לעצמו. הבריון השכונתי. זאת אומרת שפה היו תמיד מצודות. בגלל שהסלע הזה הוא כזה קשה וחזק, לא נשאר לנו שרידים לספר עליהם, כי זה הכל קורס בכל רעידת אדמה. אבל אני רואה מפה עד כוכב הירדן את נחל תבור. מי שמכיר את הנחרת, זוכרים את השם הנחרת? שלחתי לכם עכשיו מראה מקום. מראה מקום? אז העיר הנחרת, זה נשמע יהודי השם הזה? מצרי. למה יש פה שם עיר שהוא מצרי? היה פה 10 שנות כיבוש מצרי, פחות או יותר בזמן של עבדות בני ישראל במצרים, והיא בנתה, המלכה המצרית, בנתה פה עיר שקראו לה על שמה המנחרת, אבל היהודים משבשים כל מילה, נהיה הנחרת, לא במקום המנחרת, וזאת העיר שנמצאת בתוך נחל תבור. על הציר המשני, הפרללי, המקביל לציר של ישראל, אוקיי? עוד דבר, אנחנו יכולים להגיד, רגע, חיפה זה גובה פני הים, נכון? בית שאן זה בעומק של? מינוס 200. אז למה המים לא מציפים? למה מי ים תיכון לא מציפים את בית שאן? כי יש את אפולה, אוקיי. מה הגובה של אפולה מעל פני הים? 53. זאת אומרת שזה גובה הצונמי שצריך להציף את בית שאן. 53 מטרים זה הכל. היה תכנון, זוכרים את תעלת הימים שדיברו וזה? אחת מהאפשרויות היה פשוט לעבור פה מהקישון לנחל חרוד, לעשות חיבור מתחת אפולה, ואנחנו משיגים את אותו אפקט. נכון? אגב, אותו דבר פה למטה, יש לנו את הקטע של השדה תעופה הבא שמדברים עליו ברמת דוד. גם על אותו רעיון. אז אנחנו קופצים פה מנושא לנושא, אבל יש פה גם את האפשרות הזאת. דבר אחרון זה להבין שמי שישב פה, זה תמיד לאורך כל ההיסטוריה, היה השולט האזורי. איזה שבט ישב פה? איך? זבולון? אני שואל. זבולון לחוף ימים לא התגשם, זבולון לא ראה את הים אפילו מרחוק. אחרי זה בהגרלת השבטים, זוכרים? שלחתי לכם עכשיו מראה מקום שמדבר על הגבולות של נחלת זבולון. אין שם את הים, אין שם את חיפה, לא מגיע לשם. דרך בשנים, נקבל. את הספירה על הכתף. את הספינה, סחיבת פצוע. אז מה שמעניין פה, זה אנחנו נדבר שנייה על גבולות
זבולון, שלחתי לכם את זה בקבוצה. תראו כמה מקומות מספר יהושע, אנחנו מדברים על 3,200 years ago, לפני 3,200, תראו כמה מקומות שמופיעים בקטע שציטטתי לכם בוואטסאפ, אתם מכירים עד היום הזה באותו שם. לכפר שפה מימין קוראים יפיע. מופיע? מופיע. זה יישוב שלנו בשבר זבולון. יפיע, הכפר הזה, הוא יפיע, זה השם כאילו יופי, יפיע זה שם של עיר בתחום שם, שבט זבולון. איזה עוד אתם מכירים? תפתחו רגע את ההודעה ששלחתי לכם. שריד, קיבוץ שריד, יוקנעם, אותה יוקנעם, איך? דוברת, קיבוץ דוברת, כולנו מכירים. חבר'ה, זה אותם שמות פחות או יותר באותם מקומות שאז הם היו לפני 3,200 שנה. שלא יספרו לכם סיפורים. זה לא יאומן, נכון? אז באיזה שבט אנחנו פה? בואו נסדר. זה שבט זבולון. כל האזור הזה זה שבט זבולון. זה שבט יששכר, גבעת המורה ומזרחה. ובהר תבור היה משולש הגבולות. יששכר, זבולון ונפתלי. אוקיי, נפתלי כלפי קיבוץ לוי כזה, צפונה. אז יששכר, זבולון ונפתלי נפגשו, הגבולות שלהם, בהר תבור בפסגה, ולכן כשברק בן אבינועם בא למלחמה כאן, הוא הזעיק את שלושתם. מי לא בא? מי? מי לא בא? כל מי שבא מדרום אלינו, למה? כי הם יושבים לבטח. הם יושבים בערים שלהם, יהודה, שומרון, כל זה, בנימין, לא באו לעזור במלחמה הזאת. רק נפתלי וזבולון באו למלחמה הזאת. היה פה קטע מוזר של יששכר. למה יששכר לא באו למלחמה? הם כן באו, הם גרים פה, הם הכי קרובים. אלא שהם תלמידי הישיבה, תלמידי בית המדרש, אלה לא לוחמים, הם בין המשפטיים, הם האינטליגנטים שבעם. הם השתמשו בהם בקרב לדבר אחד, תרגיל הטעיה. תרגיל הטעיה. כל הלוחמים של שבט יששכר באו מאחורי גבעת המורה ומנעו מסיסרא לברוח לכיוון בית שאן. הוא ראה כזה צבא גדול, הוא לא ידע שזה אנשי בית המדרש, הוא ראה צבא גדול, ואז הוא ברח לכיוון של מגידו והקיני, ושם הוא נגמר. וזה נתן לברק את המלחמה מפה התבור עד נחל קיני, שזה ההתחלה של ואדי ערה, מתחת מגידו. אוקיי? אז זה הסיפור של המקום הזה. המקום הזה הוא גבוה מאוד, כמעט 400 מטר מעל פני הים. אפולה אמרנו 50, אז אנחנו עכשיו מה? 350 מעל המישור שמתחתנו. אז את זה אנחנו עכשיו תכף ניסה. מילה אחת אני רוצה להראות לכם על העיר שמאחורינו. אם דיברנו על שלושת הדתות, זה היישוב הגדול של שלושת הדתות. אמרנו על יפיע, זה כפר מוסלמי. הצד המערבי ודרומי של נצרת, אתם תראו פה הרבה מסגדים אם תסתובבו ימינה. מאחוריכם בדיוק זה האזור הנוצרי של נצרת. עם הסתייגות מסוימת, תראו בקו האופק את הכנסייה היוונית אורתודוקסית, למטה את המבנה של הכנסייה הגדולה, וביניהם צמוד לכנסייה הכי גדולה, יש את המסגד הראשי של העיר, והם כל הזמן עושים מלחמות מי יותר גבוה ומי יותר חזק, וזה בבתי משפט. לא לזרוק את סבתא. וזה אחד הדברים היפים. עכשיו, לגבי העמק שמתחתנו... דוד, כן. יפיע היום הוא לא חלק מנצרת? זה חיבור פיזי, אבל לא, הם ממשל שונה. אתה ממש רואה, זה גבעה שונה. זה יפיע וזה נצרת. זה לא באותו מקום טופוגרפי, זה מחובר. לא יודע, כשאני נפגש עם אנשים מיפיע... הם רואים את עצמם. לא, הם רואים את עצמם חלק מנצרת. נכון. גם צפוריה, יודעים מה זה צפוריה? מאחרי פה, מאחרי הגבעה, זה הפליטים של ציפורי, נכון. אז יש פה חיבור של הרבה דברים שהתחברו, לא התחברו עם השנים, זה גדל וגדל, והתחבר. ולכן גם הקטע פה, הקו בין מוסלמי לבין נוצרי, הוא לא מאוד ברור. מה כן ברור? הצד השמאל אחורי שלכם, שזה היהודים, נוף הגליל, שינו את עצמם מנצרת, נצרת אלית, לנוף הגליל, ומאוד בידלו ביניהם לבין האוכלוסייה האחרת.
לגבי איך לחזור לאוטו, שתי אפשרויות. אפשרות אחת, כמו שעלינו לפה בשביל המונגש, מי שרוצה, אפשר ללכת כאן שביל חצץ שמגיע, הוא מקביל ומתחבר לאותו מקום. מי שרוצה קצת לטייל, קצת יעצור את הדרך שרירים ולראות מלמעלה את העמק, יבוא איתי מכאן מלמטה. הבריכות, אני אסביר. יש לנו רק עוד שתי נקודות והן מאוד מאוד קרובות. הנקודה הבאה, אני אשלח לזה כשנגיע, הנקודה הבאה, יש לי מפה, אני אראה לכם אותה. מפת החלוקה ב-48 מציינת את הגליל כערבים, את ג'נין ומטה כערבים, את אזור חיפה כיהודי, אזור בית שאן שגם הוא יהודי, ויש נקודת חיבור שהם דיברו על גשר, שהיהודים ייסעו על גשר והערבים יעברו במנהרה מתחת, לשם אנחנו נוסעים, זאת הנקודה הבאה. הנקודה שאחריה היא נקודת הסיום של היום הזה, היא נקראת באר שריד, גם אותה כנראה לא תמצאו בווייז. אני חייב לשלוח לכם את הנקודה. הבריכות האלה זה לא בריכות דגים, זה בריכות, השמאלי זה כן בריכות דגים, הגדולה היא מטש. אתם יודעים מה זה מטש? אוקיי, עמדה פה מישהי ואמרה, מה זה מכון טיהור שפכים? אמרתי, לוקח את כל הביוב של העיר הגדולה הזאת, מטפל קצת במים ומשיב אותה לחקלאות. אז היא אומרת, מה אפשר לעשות עם מים של ביוב? אז אמרתי, תראי, ליד זה יש שדה של טירס. עכשיו את יודעת למה הוא צהוב ויש בפנים שערות. רואים פה את מגדל העמק, למה יש שם מסגדים? לא מסגדים, כנסיות. רגע, שנייה, הוא צודק, מי שיסתכל פה ימינה רואים את המגדל שהיינו בבוקר, מגדל העמק. מה שאלת? למה יש שם כנסיות? בכלל ב... מגדל העמק. זה סטורי מאוד. הצרות לעצמו את הכנסיות שלו יש ירמות קטנה פייה קטנה ודבוריה מתחת לארבור, מה שכתוב שמה זה נין. נין זה מולנו. אם זה גבעת המורה, הבתים שם. רואה שם את המסגד? פה המסגד? הביאו את התנשמות, וכל שדות העמק, בעיקר עמק המעיינות, היו מלאים בשובחים האלה של התנשמות. עכשיו כבר הם ריקים, למה? כי הגיעו הדיות. הדיה הייתה ציפור ב... אתה מקליט? כן. יאללה, בסדר. הדיה הייתה מין בסכנת הכחדה. היו ארבע פריטים אחרונים בישראל. לקחו אותם לכפר אופין, טיבעו אותם, האכילו אותם. אתם מכירים את זה שאתה מתחפש לזה ומאכיל את הגוזלים, להטביע, הטבעה. כל זה היה שם, ומזן מין בסכנת הכחדה של הדיה, הוא הפך עכשיו למין בעייתי פרובלמטי. יש פה מעל 40 אלף דיות. עכשיו, הדיה היא כמו הקריש בים, היא אוכלת הכל. הכל היא אוכלת. ירבועים, נחשים, ניילונים, הכל היא אוכלת. ברגע שהגיעו הדיות לעמק, התנשמות מתו, כי לא היה להם מה לאכול, כי הדיה זה וחד אל ציפור, זה נשר. הדבר הגדול הזה לקח בקלות את התנשמות. אלה צדים בלילה ואלה צדים ביום. אלה הגיעו ללילה, כבר אין אוכל.
והתנשמות פשוט לא שרדו, כמעט לא שרדו. הדיות, יש 40 אלף דיות, והם גמרו, זה נהיה חור שחור בכל העמק. אתם רואים, אין פה הדברה ביולוגית ואין פה בכלל הדברה בכלל. לא צריך. הדיות פה, ברגע שיהיה פה אכבר אחד שירים את הראש, טק, יהיה מה שירד עליו. זה פשוט לא יאומן מבחינה אקולוגית. הדיה, הן נודדות, אבל משהו צריך לתת להן דלק. לא חוזרות לאף? כן. אבל היה זה משהו עם ירדן בנושא של התנשמות. של התנשמות. גם אצלם, ברגע שהגיעו הדיות, זה נהיה חור שחור. כל האזור הזה אין יותר מקרסמים. הם אוכלים אותם. אפילו הנחשים בכמות ירידה, כי אין את מה לאכול. זה לא יומן. אז עכשיו, מי שהיה בעמק בחודשים האחרונים, רואה שהדיות בבוקר תופסות טרמיקות, עולות מאוד מאוד גבוה, עוברות מעל הגלבוע לטול קרם, לג'נין, לכל מקום ששם האוכל לא חסר, ואחרי צהריים הן חוזרות לטירה צבי ולעמק לישון על התמרים. אבל זה רק הקדמה. כמה דברים. צדים אותם בג'נין וטול קרם? צדים אותם. לכן הם חוזרים לישון בעמק. בואו תראו משהו, מה עשינו היום לפני שנסגור את היום. אז דבר ראשון התחלנו, זה נהלל שמה, זה הקצה של נהלל, בעדן מה שנקרא, זה האזור של נהלל. אם אתם תסתכלו מימין לתחנת רכבת של כפר ברוך, אתם רואים את המבנה הגדול, הסילו של נהלל. אז עוד יותר ימין מולו, לא רואים, כי העץ הגדול פחות יותר מסתיר את משטרת נהלל ההיסטורי, שם פתחנו את היום. זוכרים אותו? אוקיי. אחרי זה עלינו לאזור של, תסתכלו שם, הר דבורה, יער צ'רצ'יל, רואים מפה הכל, הר תבור בולט ימינה, ואיפה שהמחצבה מעל זה הפירמידה הזאת, זה הר הקפיצה שמשם באנו לפה עכשיו, וכמובן המגדל הענק של מגדל העמק שרואים אותו בכל האזור. אז אתם רואים אותו למעלה פה בקו האופק. תראו מה עשינו ביום אחד. אגב, הפעלתי הקלטה פה בכל היום, אתם תקבלו בקבוצה בסוף היום קובץ של טיול תלת מימד על גוגל עם התמונות שצילמנו במהלך היום. זה ייתן לכם לאן לחזור את זה, אני עוד לא עצרתי את ההקלטה, כי אחרי הנקודה הזאת יש לנו נקודה אחרונה בדרך לכביש בחזרה כבר, אז אין מה לדאוג. ככה, המקום הזה הוא מאוד מיוחד. א', אנחנו פה על הרכבת מאחורינו, רכבת העמק. זה המקום המקורי של רכבת העמק לפני 100 שנה, ב-1904. הרכבת שעוברת כאן לידינו, זאת אותה מסילה, אותו ציר של רכבת העמק. אוקיי? זאת אומרת שמה שאני בא לספר לכם עכשיו, מי שתכנן את מה שתכנן, התייחס לזה שכאן עוברת הרכבת, ובעצם הנחל שעברנו בחצי הדרך, זה עוד שלנו החבר'ה שבאים? לא. סליחה, אני הייתי שלשום, הייתי בצדת השומרון, היה שם תחנת הרכבת סבסטיה. סבסטיה, נכון. זה הזרוע שלה, שהלכה לכיוון, כן, שכם. עכשיו, קצת על ההבנה של הגיאוגרפיה. בעצם אנחנו מדברים עכשיו על גבולות החלוקה בכ"ט בנובמבר ב-48, איך הבריטים הסתכלו על החלוקה שבין הערבים והיהודים דאז. בעצם, מה? 47, כן. ואז הם הסתכלו בעצם מכאן צפונה, וכל מה שהם ראו היו כפרים ערביים. הם הסתכלו מכאן ודרומה, ורואים מפה את ואדי ערה ואת ג'נין, ואת ההמשך לכיוון שכם. ומצד שני, אם אני מסתכל מערב, אני רואה את חיפה, אני רואה את הסנהדרין ואת, זייד, בית שערים. ולצד השני, יש פה מעבר לאפולה כבר את עמק בית שען. אוקיי, עמק המעיינות. זאת אומרת שהם היו צריכים לעשות חיבור בין זה ובין זה, ובין זה ובין זה. זאת אומרת צפון דרום ומזרח מערב. לכן הם הגיעו, אני מחזיק מפת של... כן, רגע, אפשר לצלם את זה רגע, זה יופיע לכם אחרי זה בסרטון. זאת מפת החלוקה. זאת מפת החלוקה. כפי שהגו אותה הבריטים באז שחילקו, ואנחנו נמצאים עכשיו כאן בחיבור של מזרח מערב וצפון דרום, כשהצהוב זה היהודי והאדום זה הערבי, אוקיי? אבל זה מפה מגוגל דהיום. אני אוריד את זה רגע הצידה אלייך.
ואני מראה לכם את המפה המקורית בשפה האנגלית של האזור שלנו. רואים פה את מסילת רכבת העמק שעוברת מחיפה לביסן, בית שאן, ורואים פה את הרי נצרת, ורואים פה את האזור הערבי של הגליל ושל האזור של ג'נין, נבלוס, ומימין יש לנו את בית שאן וזה, והחיבור הוא על הבסיס של קו הרכבת. אנחנו עכשיו נמצאים בדיוק בנקודת החיבור, באנו מהרשות הערבית וגם לדרומה. כן, כן, תעבירו את זה ביניכם. תעבירו ביניכם בבקשה. מה שמצפון אלינו הלך באלכסון כזה של 45 מעלות לכל צד, מכאן, בגדל העמק, כל זה זה הערבים, גם מכאן זה נפתח לאזור של אל פחם, לאזור הערבי, מכאן נפתח לאזור של הכרמל, בית שערים, זה היהודי, ולכיוון ההוא, גבעת המורה ואפולה, זה האזור שמתחבר לבית שאן. אנחנו עכשיו בנקודה הזאת שהם החליטו לעשות, להגביה את הרכבת שתעבור מעל מעבר תחתי, שהערבים היו אמורים לעבור מתחת לגשר והיהודים מעל הגשר ברכבת. זה היה פה הנקודה הזאת, היינו, אם אנחנו עכשיו בצד הערבי, היינו צריכים לרדת לפה למנהרה ולצאת בצד השני של הרכבת. אנחנו בחיבור של הטבעות, ממש על החיבור. אבל זה לא קרה, אין מעבר, זה חוסר. לכן זה גם לא החזיק מים. זה פיסה של קנטון. קנטון. קנטון יהודי. קנטון יהודי, זהו, זה ערבי יהודי, ערבי יהודי, כן. השיטה של הקנטונים. עכשיו, אם תסתכלו מסביב, תראו שזה... תראו שזה החלטה מאוד הגיונית. כי חיבור, ברגע שהוא חיבור בטופוגרפיה גבוהה, הוא עושה בעיה של ודיות, והרים קשה להגן, קשה להגיד בדיוק מה מה. פה זה באמצע יחסית הבקעה, אתם רואים מאחורינו את בקעת כסולות, פלטה עד הר תבור, אתם רואים שם את הפלטה שמתחברת עד לבית שערים, אחרי נהלל, בעדי נהלל, מכאן יש לנו את הפלטה עד הערים של מגידו, ופלטה וואלה עד הרי גלעד. זאת אומרת, זה מקום שיחסית קל מאוד לבנות איזה מתחם הגנתי שעושה איזשהו מחלף שאלה ואלה יסתדרו בשלום. תיאורטית, זה בדיוק מה שהבריטים, מה שהיום הביידנים עושים, הם לא מבינים את המזרח התיכון, אין להם שם עוד מושג על מה הם מדברים, ורק מי שגר פה וחי את זה, את כל הצדדים, מסוגל, רואה את זה בעיניים, ביום יום, מבין על מה הוא מדבר, ולמזלנו, מי לא קיבל את התוכנית הזאת? מי כן קיבל? איזה תוכנית הם כן קיבלו? זהו. אז למזלנו, זה המצב שלנו. העברתם את המפות? למה את מחזיקה את זה? חבר'ה, להעביר את המפות שתראו את זה. האחת, זאת היא בעברית שהיא כל הארץ, והשנייה היא באנגלית, זאת שמוגדלת רק האזור הזה של הגליל. חבר'ה, זה נקודה מדהימה הנקודה הזאת. זה נקודה שאם פעם תבואו עם המשפחות שלכם, זה לא שרואים פה משהו, רואים פה חיבור של שביל חצץ עם מסילת ברזל שאי אפשר לעבור. אז מי שכן רוצה, יכול, יתכבד ויסע לכאן על הדרך הזאת מזרחה עוד כ-400 מטר, עולה על גשר שעובר בין השדות לשדות, הגשר היום הוא שם 400 מטר מאיפה שבמקור הבריטים רצו לעשות אותו. אבל בעיקרון, הגשר הוא, אם אתם רוצים לעלות עם המשפחות מעל הרכבת ולראות, ולראות קצת יותר מלמעלה, אפשר לעשות את זה ולהסביר יותר בקלות. מה שכן, המקום הזה הוא מאוד רחב ופתוח ושטוח, ומאוד קל לראות ולשלוט על שמירת הזכויות של שני הצדדים. שמהבחינה הזאת, אם כבר לעשות את השיטה של הטבעות האלה, זה באמת החלטה די טובה ונכונה לעשות כאן את החיבור הזה. סליחה? מי זה האופל פה? מה זה? לא נורא, הוא יסתדר. יש לו כוח ויש לו גודל, הוא יכול פשוט לקחת את הסיבוב. או את הדלת. אתם זוכרים את הפרסומת על החצי מראה, חצי אוטו במראה? אז זה. עוד דבר, איך תמצאו בעתיד את המקום הזה במדויק? הווייז לא יודע, אף ערוץ לא יודע אותו. תסתכלו על הציר שבנו, אתם רואים את הקו מתח גבוה, מגיע עד אלינו, פה עושה תפנית של 90 מעלות מזרחה.
לכיוון העמק. אז זה גם אחד שמרחוק אתם תוכלו לזהות את הנקודה הזאת, כבר מהכביש הראשי שנסענו קודם, רואים משם רואים את הנקודה הזאת מאוד בולטת בשטח. עכשיו מילה קטנה של התנצלות, במקור ובברושור שקיבלתם, אמרנו שאת הסיכום נעשה בתחנת הרכבת של כפר ברוך. בהכנה שעשיתי הבנתי שאי אפשר להיכנס ולשתות קפה ולשבת בלי להעביר את הוואטשם הקולט, הרב כזה, אז אמרתי לא, נחסוך לכם את זה, ובמקום לשבת שם אנחנו ניסע למקום שנקרא באר שריד. שריד זה הקיבוץ שריד מולנו, ושריד הוא יושב על תל שריד, ששם ישבה העיר שריד מתקופת יהושע בן נון. בהגרלות של הארץ שאמרנו, אם אתם זוכרים, מי שהעליתי לכם לקבוצה, אפשר לקרוא את זה, יש כמה ערים שמופיעות כערים מרכזיות בשבט, בנחלת שבט זבולון. אחת הגדולות שבהם זו שריד, ואנחנו הולכים עכשיו לבאר של שריד, תכף נעשה שם את הסיכום של היום. עוד אחת שלא מוכרת ומאוד יפה, אתם הייתם בבית הקברות של נהלל? מי קבור שמה? דיין, אילן רמון, רונה רמון, כולם ראו את המפות? מישהו רוצה הביתה? אין לי מה לעשות, בבקשה. אז אגב, דיין, אם אני לוקח טיול שם לבית קברות של נהלל, כשעומדים מעל הקבר של דיין, אתה אומר שפה קבור האיש שעבר על כל עשרת הדיברות. אני לא חושב שאני מגזים. דיין. הוא לא היחיד, אבל הוא גיבור גדול. אם אתם פה עם המשפחות, אז בית הקברות של נהלל הוא ליד תמרת. מי שמכיר, זה ליד תמרת. צמוד לבית הקברות, כשאתם בחנייה של הבית הקברות, יש לכם ממולכם גבעה קטנה ועגולה עם בתים למעלה. התל הזה נקרא תל שמרון. מה זה מזכיר לכם? שמרון? א', זאת העיר שמרון שמופיעה לנו בציטוט ששלחתי לכם, היא גם עיר בשבט נחלת זבולון. היה לנו רמטכ"ל כזה? איך קראו לו? דן מה? שומרון. לא נכון, שמרון, תבדקו בגוגל. ההורים שלו זה משפחת שמרון, רק חשבו שיש פה טעות והתקשורת קלקלה. אז אנחנו קוראים ליעלון. אבל דן שמרון, בוגי, השם שמרון של משפחת שמרון, של דן שמרון, הוא על השם הזה של העיר פה בשבט, בנחלת שבט זבולון שלנו. אז רגע, אז מה נמצא בתוך זבולון הזה? א', אמרנו, אתם יודעים מה, אני אקריא רגע את מה ששלחתי לכם. סליחה? רגע, איפה מה ששלחתי לכם? הנה. אני מבזבז עוד דקה מזמנכם. ויעל הגורל השלישי לבני זבולון למשפחותם, והנה גבול נחלתם עד שריד. וואלה, הנה התחלנו איפה שאנחנו הולכים לגמור. ועלה גבולם לימה ומרעלה, הוא פגע בדבשת, הוא פגע אל הנחל אשר על פני יוקנעם. הנה יוקנעם. ושב משריד קדמה, מזרחה, מזרח השמש, על גבול כסילות תבור. הנה בקעת כסילות והר תבור. כסולות, בעיה של ניקוד. ויצא אל דברת, קיבוץ דברת, ועלה יפיעה. הנה הכפר יפיעה, ראינו אותו קודם בהר הקפיצה. ומשם עבר קדמה מזרחה גיטה חפר, הייתה קצין, ויצא רימון המתואר הנאה. ונסב הגבול מצפון חנתון. איפה קיבוץ חנתון? מחלף המוביל. מחלף המוביל. חנתון, והיו תוצאותיו גי יפתח אל. איפה זה בקעת יפתח אל? מתחת בית רימון. יפה. וקטת ונהלל ושמרון וידיאלה ובית לחם, בית לחם הגלילית. ערים 12 וחצריהן, זאת נחלת בני זבולון למשפחותם, הערים האלה וחצריהן. חבר'ה, חצי מהשמות שאמרנו, חבר'ה, זה מלפני 3,200 שנה, עוד היום אנחנו מנקדים את אותו ניקוד. זה אותם יישובים בדיוק. קיבוץ שריד יושבת על העיר שריד, ולשם אנחנו עכשיו נוסעים. אבל אני מבקש, אני אשלח לכם גם בווייז, אבל יש מקום להסתבך. תיסעו פשוט אחריי, יש שם מגרש חניה גם מימין, גם משמאל, מי שלא מוצא מקום יעבור אותנו קצת ימינה, יש שם מקום לכולם. אנחנו יורדים עכשיו לבאר של העיר
שריד. זה יופיע באר שריד. באר שריד? מה, בווייז? לא יודע, אני אשלח לכם בכל מקרה שיהיה לכם. רק תמונה, תמונה, הבטחתי תמונה, אז יהיה תמונה. אני צילמתי קודם תמונה. אבל זה צריך להיות עכשיו בתוך הווידאו קליפ של הקבוצה. אז בבקשה להצטופף. מוכנים? 4, 3, 2, 1, יש. אוקיי, על הרכבים עלינו, ואני מעלה לכם קובץ שמע לקבוצה. חברים, כדאי לבוא לנקודה האחרונה, אל תוותרו עכשיו, בואו. פלחים. אז זה עומד 3 מטר, אה? זה אמור. כן, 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 כן. בואו, שבו. שבו שם, שבו פה. שופצה וכבר לא משופצת. היא כבר לא פעילה. בילי פרייס, זאב צחר. זה אבנים על הברזל, יש פה סבכה. מי שזרק לפה אבנים, החמודים שזרקו לפה אבנים, לא ראו, אלה הברזלים האלה מחזיקים סבכה שנמצאת פה בעומק איזה חצי מטר. הבאר הוא 3 מטרים עומק, שמו את הברזלים כי פשוט כל מי שהגיע הרגיש חובה לאומית לזרוק פנימה את האבנים. לא לטבול. אפשר לטבול, לא לבד. רגע, עוד לא כולם כאן. לא, זה לא תמצית. זה הסיפור של השחזור של המקום. רגע, נחכה לכולם. יושבים עליה, היא שחזור, היא לא המקור, היא שחזור כמו שמופיע פה בשלט, זה שחזור, ומאז השחזור שהוא לא חדש ולא טרי, כל מי שבא להתארח במקום הזה ראה חובה לעצמו לזרוק אבנים פנימה, זה בעומק של כ3 מטרים, ואז החבר'ה עשו פה את הרלסים האלה שמחזיקים פה רשת ברזל בעומק של כחצי מטר מתחת פני המים. הבאר עצמה היא 3 מטרים בעומק, והיא מגיעה למי התהום של העמק. זאת אומרת, הבאר הזאת לעולם לא יכולה להתרוקן. תמיד יש כאן מים. זה הרעיון של לחפור באר, שאתה מגיע למי התהום. ולכן המי תהום פה תמיד נמצאים. ולכן העיר פה לידינו, מאחריכם, שריד, היה לה תמיד מקור מים. הבאר הזאת היא המקור מים של העיר שריד, ולא משנה כמה מים אתה דולה מהבאר, תמיד זה מתמלא בחזרה. זאת אומרת, זה לא משנה קיץ או חורף, תמיד זה מלא. ויש פה צינורות שמוציאים את זה למין שוקת ההיקפית הזאת, בגובה הזה שפני המים תמיד ימלאו את השוקת החיצונה. אתה לא צריך ללכת פנימה כדי לדלות אותם, אלא תמיד זה גולש ותמיד זה מגיע למים ההיקפיים. זה שימש פה גם להשקות צאן, וגם מפה הרבה יותר קל לקחת למלא נודות מים ולקחת לעיר. זה יפה, כי זה מסביר את ההבדל בין בור לבאר. נכון. בור זה אין הבור מתמלא בחולייתו. ופה באר הוא על מי תהום. הוא תמיד מלא, תמיד בדיוק עד אותו גובה. אין הבדל בין קיץ לחורף. אז המקום הזה הוא באר שריד. מקום מאוד נחמד, כל השנה יש פה, השביל הזה גם ממשיך לצד השני ויוצא לחניה, פשוט עכשיו זה קוצים, אז לא נעים ללכת בו, אבל הוא סוגר גם לחניה איפה שעמדנו פה עם הרכבים. זה באר שריד, מקום נחמד, מקום קומפקטי, מספר את הסיפור התנכי של לפני 3,200 שנה, חלוקת הארץ על ידי השבטים של יהושע, ההגרלה של השבטים. פה זה באר שריד של שבט זבולון. כן, כן. מזמן לא היה
בזמנו שלמדתי, הזכרת את שירת דבורה היום. כן. אז מכל מחצצים בין משאבים, שם יתנו צדקות השם ופרזנו. אז הפרופסור שלמדתי את הפרופסור אברהם הלמט, הוא אמר, באר המים הייתה המקום של ה... או מדורת השבט. מדורת השבט. או הטלוויזיה, מה שלא יהיה. מועדון לחבר. שם כולם היו... כולם היו חייבים להגיע. משאבים. במקום שבו יש את הבאר, כולם מתכנסים. לשאב את המים. שמעתם מה השם עשה, איך השם עזר לישראל וזה, שם איתנו צדקות השם. גם השידוכים נעשו על הבאר תמיד. זה היה המקום של... יעקב אבינו, אתם מכירים את זה גם. הרכילות, המחצים. מה שהיום קוראים המכבסה של הקיבוץ. המחסן בגדים. פה מחליטים מי תהיה בהיריון. חברים, סיכום היום בקצרה. ראינו קודם, עכשיו אנחנו במקום של הבאר, התחלנו את הבוקר בנהלל, במשטרת נהלל, עשינו שם, התחלקנו לשתי קבוצות של סבב בתוך המשטרה, כי היא סך הכל די קטנה. אני מקווה שהיה מעניין לכם. משם נסענו למגדל של מגדל העמק. מעכשיו כל פעם שאתם נוסעים באזור של העמק והגליל, אתם תראו את המגדל ותדעו לספר ולדובב אותו. תבואו אולי בעוד שנה, יכול להיות שאפשר יהיה לעלות כבר למסעדה המסתובבת למעלה, אולי, אני לא יודע. משם נסענו לצ'רצ'יל, זוכרים את המבנה סירה עם החרטום קדימה, והמשכנו להר דבורה, ירדנו טיול רגלי לראש נחל ברק, ואז נסענו לפה לחיבור של הטבעות של תוכנית החלוקה של ישראל, וסיימנו פה בפינת התנ"ך, סליחה? שכחתי את הר הקפיצה, הר קדומים, אני מבקש, שלנו. הר קדומים, ואז ירדנו לחיבור של החוליות בתוכנית החלוקה, וסיימנו פה בבאר שריד, הבאר של העיר שריד בנחלת זבולון. חבר'ה, אני מקווה שהיה לכם יום... זורם נחלונצ'יק, כי הבאר הזאת גם יש באר שמה שהיא כל הזמן זורמת. לכן זה ירוק עד. אני מקווה שהיה לכם מעניין, מקווה שנהניתם. תפילת מנחה, כפייה דתית, למי שרוצה. חג שמח, שנה טובה, בריאות, ונתראה בשמחות, אמן. יש פה איזה קפה באיזה? פה בצומת, ממש בצומת.